טיפול בעצירות. זאת ישראלה. ישראלה סובלת מעצירות. כשחל שינוי בהרגלי היציאות ועוברים 3 ימים ללא יציאה, אפשר להגדיר את המצב כעצירות, שיכולה להיות מלווה בקושי במתן צואה, בתחושת מלאות ובכאבי בטן. לא נעים. מה אפשר לעשות? הגדלת כמות השתייה. מומלץ לשתות כ-8 עד 10 כוסות מים ביום. כדי לזכור לשתות, אפשר לשתות כוס מים כבר בתחילת כל ארוחה ובסופה. אפשר להוסיף ירק או פרי שיוסיפו למים טעם מרענן. נשיאת בקבוק אישי צמוד יכול להזכיר לנו לשתות, לאפשר את זמינות המים במהלך היום ולהיות בבקרה על כמה אנחנו שותים. הגברת צריכת סיבים. בכל ארוחה מומלץ לשלב ירקות, דגנים מלאים כמו אורז מלא או לחם מלא וקטניות. בין הארוחות כדאי לאכול פירות. פעילות גופנית חשובה להזרמת הדם ולחילוף החומרים. כדאי להפעיל את הגוף ולהיות בתנועה בהתאם ליכולת. כדאי לשלב גם שומנים מהצומח הנמצאים באגוזים וזרעים, טחינה, אבוקדו ושמן זית, שיכולים לעזור עם סיכוך הצואה ומעבר יותר קל של המזון. שתייה של מים בהם אושרו שזיפים מיובשים או אכילה של עגבניה מגוררת גם יכולה לעזור. אז מה אמרנו? שתייה של 8 עד 10 כוסות מים ביום, אכילת סיבים ופעילות גופנית. כך תקלו על עצירות. להתראות ישראלה, מקווה שעזרנו לך.